האופה זה עוון פלילי, גם אם זה היה בקונדיטוריה הכי זולה שיש בעולם. למה? אין מה לחפש לאבנים בתוך הקמח. אין להם מה לחפש בתוכו. המשקה מלך מצרים, זה חטא למלך מצרים. למה? מה קרה? נכנס זבוב בתוך הכוס. נכנס זבוב בתוך הכוס. רבותיי, לא כתוב שהוא מצא שם 30 גרם נמלים. מצאו זבוב. זבוב יכול להיכנס באותו שנייה שאתה שם אותו על השולחן, שנייה לפני שאתה מניח אותו, יכול להיות זבוב, ואתה תמצא אותו באמצע שחיית פרפר. אני לא אשם בזבוב. אני הבאתי לך מיץ תפוזים, סחוט, אורגינל, ישר מהתפוזים. אני לא הבאתי פרפר. אני לא הבאתי זבוב. אני הבאתי לך את הכוס. היום ברוך השם, מח שרדרה, הכל מגיע עם מכסים, גם הקפה מגיע עם מכסים. אבל פעם היית מגיש, אתה מגיש. אין עילה לתביעה. אם אחד בא למסעדה ושותה שם מיץ תפוזים טבעי וסחטו לו את זה טבעי, מגישים לו את זה ומוצאים פרפר, הוא לא יכול להגיש תביעה על זה. למה? אם הוא היה מוצא שם תקן תקני בתוכו, זה עילה לתביעה. מה עושה כאן תקן בתוכו? תקן בתוכו מלמטה, אני שותה עם הקש, פתאום עולה לי תקן, אז לא שלא שטפו את הכוס, אבל עם זבוב, מה אתה רוצה מזבוב? הוא עכשיו נכנס פה. מה אתה רוצה? אני אשם שהוא נכנס פה בתוך הכוס. אתה אומר סליחה, אני מחליף לך את זה, אלא אתה לא תופס את הכוס, את הזבוב ושופך. הוא אומר תעזוב, אני שופך את זה, מביא לך מיץ תפוזים חדש. אבל אין לך עילה לתביעה. למה? נכנס הזבוב הרגע. שום שופט בעולם לא ישפוט אותך על עונש. מה, אני אשם על הזבובים? מה, היום אולי כן, מכסים את זה, אני יודע שלא יסתנן. אבל פעם, שהבאת את הכוס, נכנס לך זבוב, אבל מה התביעה? מה אתה יכול לתבוע? היום כל דבר מצלמים כל דבר, נכנס לו זבוב, נצלם, נעשה מזה רעש, אולי כמה לירות, נעשה מזה, בן פורת יוסף. היה לי פעם סיפור פה, לא רחוק מפה. עשיתי סיבוב פה מרבי עקיבא לרבי טרפון, וזה אופנוע. ניסה לחתוך, והוא פשוט לא הספיק לחתוך עוד לפני שעשיתי את הסיבוב. אז מה? נפל על הרצפה, והתחיל לעשות קולות ככה, הולך למות. כאילו נשימות אחרונות. ואני נבהלתי, חשבתי הרגתי מישהו, הייתי בטוח הרגתי אותו. היה שם אחד אומר, עזוב, תירגע, הכל בסדר. אני צילמתי את הכל מההתחלה ועד הסוף, הכל הצגה. ברגע שהוא אמר שהוא צילם מההתחלה ועד הסוף, הוא קם מהמקום וברח. הבנת? אם לא, מי יודע איפה הייתי, אני יודע מה. מי יודע איפה שמים אותי. המזל הוא שאחד הסריט את זה. הסריט את זה מההתחלה ועד הסוף. הוא אומר, אדוני, שום דבר לא קרה לך, אני מוסרט הכל פה. אותו רגע הוא קם, שם את הקסדה, המשיך עם האפיצה הלאה. לא מת ולא שום דבר, עשה לי כסף של נשימות, בטוח יוצא לו כסף מהפה, אכל סופגניה. השם ירחם. פירוש הדבר, אין עילה לתביעה. רבותיי, אין עילה לתביעה כאשר נכנס לחזבו בתוך הכוס. אין עילה לתביעה. אומרים חז"ל דבר אחד, ויהי אחר הדברים האלה, חטאו משקה מלך מצרים והאופה לאדוניהם. למה? לכו חזו מפעלות השם. הכל היה בשביל דבר אחד. מה? אומר רש"י. הנושא של יוסף עם אשת פוטיפר, שאשת פוטיפר יצאה ואמרה, הביא לנו איש עברי לשחק בנו, וככה עשיתי, ויקרא בקול גדול, בהרימי קולי, ויקרא בקול גדול, והוא ברח החוצה. מה היה כותרות בכל העיתונים של אותו יום במצרים? מה היה? הביא לנו איש עברי, וניסה לתקוף את אשת פוטיפר, כותרות ראשיות. אמר הקדוש ברוך הוא, לא מתאים שיוסף הצדיק יהיה בפי כולם. אז מה עשה? באותו יום פרעה פיטר 2 שרים. באותו יום. מה? אחד דחף לו חצץ בתוך העוגה, והשני זבוב. מה פרעה חושב? מה פרעה חושב על הרגע? 2 שרים, זה דחף לי חצץ, הוא הביא לי ג'וקים. מה הוא חושב? בטח רוצים להרעיל אותי, רוצים לנסות, גם אני. הוא מיד מתחיל לעבוד. פיטר 2 שרים על המקום. למה? כדי להשתיק את הנושא. שהנושא לא יהיה, יוסף לא ידברו עליו. אז באותו רגע שזה קרה, אומר רש"י, הנושא ירד מסדר היום. על מה היה הנושא? פרעה פיטר 2 שרים. שר המשקים נכנס לו זבוב, ושר האופים נכנס לו אבן, ופיטר אותם. נו, כמובן, כולם, כן פיטר, כן צריך לוותר, לא צריך לוותר. כן השם, לא השם, הכל בסדר גמור. בא הספר פענח רזה, ואומר דבר נפלא. אומר הפענח רזה, תגיד, כמה זמן התנהל המשפט של שר המשקים ושר האופים? כמה זמן לקח המשפט של שר המשקים ושר האופים? רבותיי, אני חוזר על השאלה. באותו יום שיוסף עשה את המעשה, היה באותו יום, הוא לא עשה את המעשה. באותו יום שחשדו שהוא עשה את המעשה, כן, באותו יום מה קרה? באותו יום שחשדו שהוא עשה את המעשה, מה היה? מה קרה באותו יום? באותו יום זה ירד מסדר היום, נכון? באותו יום זה כבר הפסיק, למה? תפסו את שר המשקים ושר האופים. אז הנושא הזה נגמר.
שר האופים ושר המשקים נגמר. כן? כולם עכשיו כותרות עליהם, לא מדברים יותר על יוסף. יוסף הוא כבר לא נושא. רבותיי, מתי יוסף נפגש איתם? אחרי 9 שנים הוא נפגש איתם. למה? בואו נקרא רש"י. ויקצור פרעה על 2 שריסיו, על שר המשקים ועל שר האופים, ויתן אותם במשמר בית שר הטבחים אל בית הסוהר, מקום אשר יוסף אסור שם. ויפקוד שר הטבחים את יוסף איתם וישרת אותם, והיו ימים במשמר. אומר רש"י, כמה זה ימים במשמר? 12 חודש. אז כמה זמן הם היו בתוך הכלא? שנה. שואל הפעני החזה, אז איפה הם היו 9 שנים? אמרת שהסיפור של שר המשקים ושר האופים היה מתי? באותו יום שיוסף הוציא עליו את העלילה. וכדי להשתיק את הנושא, מה קרה? כדי להשתיק את הנושא, הקדוש ברוך הוא גרם שמה? שהוא ייכנס לו אבן בתוך העוגה, וזה ייכנס לו זבוב בתוך הכוס. אז הנושא ירד, יוסף ירד מסדר היום. מה נהיה הנושא הכותרת ראשית? פיטרו 2 שרים בכירים. זה הנושא. כמה זמן זה היה בחדשות? כמה זמן זה היה בחדשות? 9 שנים. עד שבית משפט פסק שמכנסים לכלא לשנה, ואז יחליטו מה לעשות. שואל הפעני החזה, בשביל מה זה 9 שנים? 9 שנים הם נמצאים בחוץ. על מה דיונים? 9 שנים דיונים אם להעמיד אותם לדין או לא להעמיד לדין. כמה עדים זימנו? 333 עדים. זה הוא לא אומר. זה אני אומר. רבותיי, כמה זמן זה לוקח? צריכים לזמן כל כך הרבה עדים שיבואו להעיד. זה זבוב, זה לא זבוב, זה קטן, זה גדול, ומה הגודל של הזבוב, וזה זבוב ים תיכוני, או זה זבוב מצוי, או זבוב לא מצוי, או זה התחלה של פרפר, או התחלה של יתוש, דיונים שלמים של כל מיני, ושלחו את זה למכון פתולוגי לבדוק את הזבוב הזה, אם הוא מת לפני שהוא טבע או אחרי שהוא טבע, ומה הגודל של האבן, אם זה אבן סיד או אבן כזאת, ואפשר למות מזה, אי אפשר. 9 שנים דיונים. למה? כל הזמן כותרת ראשית. עת חדש, שחדו את הפרקליט הצבאי הראשי, שחדו את היועץ המשפטי לממשלה, יש לו אינטרסים, סיקור אוהד, כל מיני דברים. 9 שנים זה נמשך. בשביל מה? כדי שאף אחד לא ידבר על יוסף. יוסף יצא מהכותרות, אף אחד לא מדבר עליו. לכו חזו מפעלות השם. יושבים להם שר המשקים ושר האופים בבית, עם העורכי דינים שלהם, הכי בכירים, ואומרים, תגיד, מה הסיפור? כולו אל תעזבו. מה? לא הבנתי. על מה מאשימים אותי? מה, אני אשם שתפוסו את שר הבריאות, שלא שם ריסוס? אני אשם שבאו זבובים? מה התלבשו עליי? אני אחראי על המיץ, אני הבאתי מיץ בסדר. על מה התביעות עליי? פירוש הדבר, לכו חזו מפעלות אלוקים. תראה איך הקדוש ברוך הוא משגע את העולם, משגע 2 שרים, וכל מצרים מטפלת בנושא אחד. על מה הם מטפלים? הזבוב והחצץ שמצאו אצל פרעה, 9 שנים זה נמשך, עד שבית המשפט יכניס אותם לכלא לשנה, ואחרי שנה דנו שנה נוספת, שר המשקים שוחרר, ושר האופים נתלה. 9 שנים זה נמשך. אומר הספר פעני החזה, זה הכוונה, לכו חזו מפעלות אלוקים. תראה איך הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם. יוסף צריך לשבת בכלא, הוא יושב, אבל שלא ידברו עליו, הוא לא ידברו עליו. יוסף אמור לרדת למצרים, יורד למצרים. להריח ריח של נפט הוא לא צריך. אז מה לוקחים המצרים? לוקחים פסמים, יפה, בדרך כלל ערבים לוקחים פסמים. מה פתאום? פסמים מוכרים בדיוטי פרי, לא על הגמלים. על הגמלים לוקחים חביות של נפט. אבל יוסף לא צריך להריח של נפט, אז מה הוא מריח? דיוטי פרי. פירוש הדבר, כל אחד במה שנגזר עליו. תראה שהקדוש ברוך הוא מביא על האדם עונשים, או מביא לו ניסיונות, תתבונן בחסד העצום שנמצא במעשיו של הקדוש ברוך הוא.